שלום, אני גבריאלה שלו, נשיאת המועצה האקדמית העליונה ודיקן הפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו. בפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו אנחנו מלמדים מקצועות רבים ושונים. בשנה הראשונה, בשנת הלימודים הראשונה, אנחנו מלמדים את הקורס הבסיסי בדיני חוזים, והשאלה הראשונה שנשאלת בשיעור הראשון היא מהו חוזה. אנשים רגילים לחשוב שחוזה הוא המסמך הכתוב. נוהגים לומר, יש לי חוזה, אין לי חוזה, ומתכוונים לנייר שעליו מופיעות ההסכמות של הצדדים. ולא היא. חוזה הוא הקשר המשפטי שנרקם בין שני צדדים או יותר. הוא יכול להיות בכתב, אבל הוא גם יכול להיות בדיבור פה או בתקיעת כף. כמובן שתמיד עדיף שיהיה מסמך כתוב, שישקף את ההסכמות של הצדדים. הזיכרון של האנשים הוא קצר, הרבה שנים לאחר עריכת החוזה יכולות להתעורר בעיות, יכולים לצוף סכסוכים, ולכן תמיד עדיף שיהיה מסמך כתוב. יותר על כן, כשמדובר בנכסי נדלן, בבתים, מגרשים, קרקעות, אז מצוות החוק היא שיהיה חוזה כתוב. כדאי גם לציין שבהיעדרו של מסמך כתוב צריך להביא הוכחות, וזה יכול להיות דבר מאוד מאוד קשה, כאשר מסמך כתוב תמיד מהווה את ההוכחה החיצונית, הטובה ביותר, לכך שהצדדים אכן הסכימו ביניהם לעשות את אותו חוזה שמבטא את ההסכמות שלהם. דין החוזים בישראל מורכב מחוקים ומהלכות פסוקות, כלומר פסקי דין של בית המשפט העליון. יש לנו שני חוקים מרכזיים שעוסקים ביצירת החוזה ובסעדים בגין הפרתו, אבל היום אנחנו נמצאים על סף פרשת דרכים, כאשר לאחר שנים רבות יש לנו הצעת חוק בכנסת שמורכבת מכ-1,000 סעיפים, פרי עבודתה של ועדה בראשותו של הנשיא לשעבר של בית המשפט העליון אהרון ברק. זהו חוק דיני ממונות, או בלשון עממית, הקודיפיקציה החדשה, ואני תקווה שעד שאתם תגיעו ללמוד משפטים, כלומר כבר בשנה הבאה, הקודיפיקציה אכן תהיה חלק מספר החוקים של מדינת ישראל. עקרון חופש החוזים הוא עיקרון החשוב ביותר בדיני החוזים של מדינת ישראל. הוא נותן לצדדים, לאנשים פרטיים, לעשות, וגם לגופים, לעשות חוזים כאוות רצונם, כל עוד, כמובן זה במסגרת החוק. העיקרון הזה אומר שכאשר שני צדדים או יותר באים לכלל הסכמה, החוק יגבה את ההסכמה הזאת שלהם, כמובן בתנאי שלא מדובר בחוזה בלתי חוקי או חוזה שפוגע בתקנת הציבור. אני רוצה להדגיש שדיני החוזים הם בעצם התחום היחיד בעולם המשפט שבו יש משמעות ותוקף לרצונם של פרטים, של אנשים פרטיים, של גופים כלכליים, ציבוריים, ובעיניי זה הדבר שהכי מושך מתוך דיני החוזים, כי כל התחומים האחרים של המשפט, בהם לרצון שלנו כאנשים פרטיים, אין כמעט משמעות, החוקים נכפים עלינו. בתחום דיני החוזים, הצדדים לחוזה הם אלה שיוצרים את החוזה, וזוהי משמעות עקרון חופש החוזים. בנוסף לעקרון חופש החוזים, עקרון חשוב מאוד בתוך דיני החוזים הישראלים הוא עקרון תום הלב. זהו עקרון שיובא למשפטנו מן המשפט הקונטיננטלי, אבל הוא בעצם לוקח בחשבון לא את האינדיבידואליזם הצרוף שכל אדם עושה לעצמו את מה שהכי נוח לו, מה שפעם נקרא אדם לאדם זאב, אלא הוא לוקח בחשבון את האינטרסים של הזולת. אני יכולה להגיד לכם מניסיוני של הרבה שנים שהחוזה הטוב ביותר הוא החוזה שבו שני הצדדים עושים ויתורים מסוימים וכל אחד לוקח בחשבון, מתחשב ברצונות, במאוויים של הצד השני. עקרון תום הלב מכתיב את ההתחשבות הזאת, את הסולידריות הזאת, לא עוד אדם לאדם זאב, גם לא אדם לאדם מלאך, אלא אדם לאדם אדם. אין משפטן או סטודנט למשפטים שלא מכיר את הלכת הפרופים. ולכן אני אומר כמה מילים עליה, למרות שאני מקדישה לה המון זמן במחקריי,
שיעורים מרחיבים לגביה מאוד. הלכת הפרופים היא מבית מדרשו היוצר של נשיא בית המשפט העליון לשעבר אהרון ברק, והיא קובעת את ההתחשבות בעקרון תום הלב תוך כדי פירוש החוזה. קמו הרבה מתנגדים להלכה הזאת, וגם בכנסת נעשה ניסיון לאחרונה לבטל את ההלכה הזאת דרך תיקון לחוק החוזים. יש סוברים, ואני ביניהם, שהתיקון לא הועיל, הוא רק בלבל יותר את המערכת, הכניס הרבה אי שקט וויכוחים, אבל אלה הם ויכוחים מפרים, הם גם מגיעים לשאלות של אקטיביזם שיפוטי, של מאבק הכוחות בין הכנסת ובית המשפט העליון. על כל הדברים האלה צריך ללמוד אותם, צריך להכיר אותם, יהיה מה שתחשבו אחרי הלימודים על ההלכה הזאת, מה שתחשבו, אין ספק שהיא מאוד חשובה ולא נס לך גם אחרי התיקון בכנסת. עמדתי עכשיו מאוד מאוד בקצרה על מה שמלמדים בדיני החוזים במשך סמסטר שלם. אני חושבת שמי שיבוא ללמוד משפטים וגם לקבל את הקורס הזה, שהוא קורס הכנה בעצם לכל המשפט המסחרי והפרטי, דיני חברות, דיני שטרות, דיני בנקאות, דיני כלכלה, כל הדברים האלה מבוססים על דיני החוזים, ואני מזמינה אתכם לבוא וללמוד דיני חוזים ומשפטים בקריה האקדמית אונו.